באתר מדרג מדורגים וטרינרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים, לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני גלעד, וטרינר. היום אנחנו נדבר על טיפול נגד פרושים אצל כלבים. אז קודם כל צריך להבין האם לכלב יש פרושים. כדי לזהות פרושים על הכלב, רצוי לחפש באזור בסיס הזנב, זה האזור שאני מחפש בו פרושים. פרושים הם יצורים מאוד מאוד קטנים, מוערכים טיפה. שחורים, הם רצים על הכלב, הם בדרך כלל לא קופצים עליו, הם ממש רצים במהירות. זאת אפשרות אחת, זה ממש לראות את הפרושים רצים על הכלב, או באזור בסיס הזנב, אבל לפעמים גם באזור הבטן, יש, יש כלבים שהפרושים דווקא אוהבים להיות אצלהם באזור הראש, אז למעשה הייתי מבצע חיפוש על כל גוף הכלב, מאוד חשוב. ממש לקפל את האור של הכלב בצורה כזו שהשערות יסמרו, כי הפרושים נמצאים על האור הם לא נמצאים על הפרווה. אז אם הפרווה מאוד ארוכה, צריך ממש לעבור על הפרווה כדי להעמיד את השערות, כדי שאפשר לראות מה קורה מתחת לפרווה. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה לחפש את הצואה של הפרושים. צואה של הפרושים היא ממש נקודות שחורות כאלה, שנמצאות, שוב, הרבה פעמים באזור בסיס הזנב של הכלב, אבל יכול להיות גם באזורים אחרים, באזור הראש. ברגליים, וכדי לוודא שזו צואה של פרושים, יש שיטה מאוד פשוטה, לוקחים את הנקודות השחורות האלה ושמים בכוס מים. אם המים הופכים לאדומים, אנחנו יודעים שזו צואה של פרושים ולא סתם נקודות שחורות. למה? כי הצואה של הפרושים למעשה היא, היא מורכבת מדם שהפרוש מצץ מהכלב, ולכן אנחנו הצבע יהפוך לאדום בכוס מים. לגבי טיפול בפרושים, אז החשיבות של טיפול בפרושים היא קודם כל מבחינת רווחת הכלב והתחושה הנעימה שלו. אני לא חושב שמישהו אוהב לחיות כשחיים עליו כל מיני יסורים שכל הזמן מגרדים ומציקים ועוקצים. וזה מה שקורה לכלב שיש לו פרושים, זה יכול להוציא אותם מדעתם. מעבר לעניין הלא נעים שיש בזה, Uh, זה גם מסוכן מבחינה בריאותית. יש כלבים שהם אלרגים לעקיצות של, uh, של פרושים, והרבה מאוד כלבים שהם אלרגים אז מעבר לעקיצה עצמה שהיא לא נעימה ולגירות, הם מפתחים גם תגובה אלרגית. או בדמות uh, uh, בליטות בעור, זה יכול להיות עור מאוד מאוד מגורה מאוד אדום, אפילו ממש פצעים ומוגלה. Uh, יש גם uh, מחלות שיכולות להיות מועברות על ידי פרושים. יש אפשרות שפרושים בהחלט יקפצו על בני אדם. אנחנו לא מועדפים עליהם, על הפרושים שנמצאים על הכלב, הם לא מעדיפים לקפוץ עלינו, הם כן מעדיפים למצוא סדם של כלב, אבל בהחלט אפשר למצוא עלינו פרושים. בדרך כלל אנשים מגלים שיש עליהם פרושים, או יודעים שיש פרושים בבית, כשהם ככה, יש פצעים בדרך כלל בחלק התחתון של הרגליים, נקודות מאוד מגרדות, כי הפרושים שנמצאים בסביבה לא קופצים מאוד גבוה, אז בדרך כלל האזור של העקיצות יהיה באזור רגליים. הם לרוב לא יחיו עלינו, הם יעקצו אותנו וירדו מאיתנו. השיטות הנפוצות לטיפול בפרושים היום הן אה, מתן אמפולה. אמפולה זה בעצם חומר נוזלי שמטפטפים אותו. באזור שהכלב לא יכול להגיע אליו, שזה אזור העורף, ממש מאחורי הראש. החומר שבאמפולה בעצם מתפשט בשומן התה-טורי ונותן הגנה מפני פרושים למשך תקופה. יש אמפולות שנותנות הגנה של חודש ויש שנותנות הגנה של שלושה חודשים. וכשאני אומר הגנה, זה לא אומר שהם דוחות, שהחומר שבאמפולה דוחה את הפרושים, זה אומר שאם פרוש עוקץ את הכלב במשך החודש או שלושת החודשים הקרובים, תלוי באמפולה, הפרוש מת. ברגע שהפרוש מת, הוא נופל מהכלב והוא לא ממשיך את מחזור החיים של הפרושים. אופציה אחרת שהיא מאוד נפוצה היום גם, זה כדורים לבלייה, זאת אומרת זה כדורים שהכלב לועס לא ובולע, ושוב יש כדורים שמתאימים לחודש ויש כדורים לשלושה חודשים. כשהכדורים האלה, בדומה לאמפולה, בעצם נספגים ממערכת העיכול ודרך מחזור הדם, מגיעים לשומן התת-הורי, ונספגים שם ונשארים שם לאורך חודש או שלושה חודשים, ושוב כשהפרוש עוקץ את בעל החיים, הוא מת. קולרים לכלבים הם גם אפשרות בהחלט למניעת פרושים בכלבים. הקולרים למעשה משחררים חומר שנספג בשומן התאטורי בדיוק כמו האמפולה וכמו הכדור. החומר הזה משוחרר למשך חודש או חצי שנה, יש קולרים היום שמחזיקים אפילו לחצי שנה, והם בעצם עושים את הפעולה של הרג הפרוש ברגע שהפרוש עוקץ את הכלב. זה לא דוחה פרושים. יש קולר אחד שיש בו אפקט של דחייה, אבל אני חושב שהוא מספיק לפחות זמן. השיטה המומלצת בעיניי היא דווקא שיטת הכדור, שיטה שמאוד קל לשלוט בה, הכלב פשוט בולע את הכדור, אין מניעה לרחוץ את הכלב אחרי, מכיוון שכשאנחנו שמים אמפולה אנחנו לא יכולים לרחוץ את הכלב, בדרך כלל יומיים אחרי כן, כדי לא לפגוע ביעילות הפעילות של האמפולה. יש הבדל uh, בטיפול נגד פרושים בכלבים uh, כתלוי בגיל שלהם. קודם כל עד גיל שמונה שבועות ברוב התכשירים אי אפשר להשתמש. יש אמפולות שאפשר מגיל שישה שבועות, אבל לפני גיל שישה שבועות הדרך הכי גדל לטפל בפרושים היום היא באמצעות תרסיס uh, ולא באמצעות uh, אמפולות או, או, או כדורים. מעבר לגיל שמונה שבועות כבר אפשר להתחיל להשתמש באמפולות בכדורים, ומאוד חשוב לשים לב למשקל של הכלב. אנחנו לא רוצים להרעיל את הכלב, אנחנו רוצים להרעיל את הפרושים, ולכן צריך להיזהר ולתת אה, אה, כדור או אמפולה שמתאימה למשקל הכלב, וגם מאוד מאוד להיזהר אם אנחנו מטפלים בחתולים, אז יש תכשירים שמתאימים לכלבים והם מסוכנים לחתולים. הפוך, אני לא מכיר, אבל לכלבים שמסוכנים לחתולים יש, אז אם יש לכם חומר שמיועד לכלבים, לא לשים אותו על חתולים. על מנת uh, למנוע uh, נגיעות בפרושים בכלב מעבר לטיפול בכלב עצמו, מאוד מאוד חשוב לטפל בסביבה. צריך להבין שמחזור חיי הפרעוש רובו מתרחש בסביבה. הטלת הביצים, בקיעת הזחלים ויצירה של גלמים, הכל נעשה בסביבה, בחריצים של המרצפות, מתחת לספות, באזורים שהם בעצם של הבית, איפה שהכלב רובץ, איפה שהכלב ישן, אלו האזורים שבעצם הפרעוש מנהל את מחזור חייו. רק הפרעוש הבוגר, או יותר נכון הנקבה, עולה על הכלב כדי למצוץ דם, ואחר כך היא יורדת לסביבה כדי להטיל ביצים, אחרי שהיא לקחה מנת דם מתאימה. <אז> ולכן אם אנחנו נדאג לסביבה נקייה, נכבס את המצעים של הכלב, נשאב את הספות, ננקה טוב את הסביבה, אז אנחנו יכולים למנוע נגיעות חוזרת בפרושים. באתר <עתם> המדרג מדורגים וטרינאים ואלפי בעלי מקצוע נוספים, לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.